ובכן גבירותיי, אני עיינתי בתיק שלכם, וזה עולה לא ספק מקרה נוקב, משכנע, היסטורי, ואפילו מיתולוגיה הייתי אומרת. עדיף להתנסח, כבודה, אני יושב לי רק לומר לך מחמאה קטנה לפני שנמשיך, תסרותך החדשה יפה, חנית ומיתולוגית, כפי שעדיף להתנסח. אתה מתחילה עם ההתחנפויות שלך. נינת, גברת לסלו הנכבדה הגישה נגדך תלונה חריפה מאוד. זו האשמה לא פשוטה. למה את לא מיוצגת על ידי עורך דין? אני חושבת, כבודה, כן, שעם כל הכבוד, אני באמת לא צריכה עורך דין, כי אפשר לפתור את העניין הזה בדיוק בשתי דקות. אני לא נהגתי על האוטו הזה, אני לא יודעת לנהוג, עם כל הכבוד, ואני באמת מצטערת מאוד על הכלבה, אבל אני לא... את מבינה? היא קוראת לי כלבה? חנה, אני דיברתי על ג'סיקה. סליחה. כבודה, אני לא דרסתי אף אחד, את חייבת להאמין לי. אין לי רישיון בכלל, אין לי רישיון, אני לא עשיתי רישיון. ובצדק, אם יש שאת נוהגת? גם לא יהיה לך. עברתי מקודם על התיק שלכם, אני רוצה להציץ רגע בדוח של המשטרה. איפה הדוח של המשטרה? נתתי אותו למתמחה שלך, ג'ף. הג'ף הזה ברנש מוזר. כל הזמן נעלם. סוזי, איפה ג'ף? Where is ג'ף? כולם ביחד. Where is ג'ף? Where is ג'ף? He's in the living room. He's in the living room. טוב, נסתדר בלעדיו. אוי, זה שיר נהדר, כבודה, אני מכירה את זה גם בוורסיה ביידיש. אוי, וי איז ג'ף! וי איז ג'ף! ארזיצים די סלון! ארזיצים די סלון! כבודה, אני לא רוצה לבזות את בית המשפט, אבל יכול להיות שיגאל שילון מסתובב פה? לצערך לא. אבל די, קשקשנו מספיק. מספיק, איפה העת שלי? אוי, איפה העת? איפה העת שלי? איפה העת? מספיק! הוא בתשא! אריז, די, תשא. כבודה, 5 בבוקר, נקלת בחובות. ומעט שזה קשה לי בסך הכל רצתה להטיל את מימי המתוקים כמו כל כלבה. טוב, כבודה, זה כמו שאמרתי, אין לי רישיון נהיגה, וביקשתי מחורף חבר שלי שיבוא לאסוף אותי מהפאב. וג'סיקה שלי, כבודה, כלבה מאוד מאוד זהירה. למרות שלחץ לה, היא לא חצתה את הכביש לפני שהסתכלה ימינה, שמאלה ושוב שמאלה, ואז היא רק ירדה לכביש, אבל מי ידע שדורס את הכלבים מקריית גת אורבת לה בפינה? אני רק זוכרת שהוא שם רוורס, ואז הוא נסע והוא עלה על משהו. זה היה יכול להיות ילד, חס וחלילה, כבודה. חס וחלילה. חס ושלום, אבל למרבה הצער, זאתה כלבתי אהובה, ג'סיקה, שירדה לכביש לגורל אכזר. וישר יצאנו מהאוטו לראות מה קרה, כי נורא נבהלנו, ואז ראיתי שזאת ג'סיקה. הפושעים ניסו לברוח, כבודה. אני נאחזתי בקרנות המזבח, נאחזתי בבקוש האחורי. הם המשיכו לנסוע, וככה נסעתי ונאחזתי בקרנות המזבח, והתנפנפתי לי ברוח, וקצת קשה לנפנף אותי. כמו דגל ישראל גדול ביום עצמאות, השיער התפדר לי ברוח והסתבך, וכל האקסטנשנים נעשו לי קשרים נוראים, כבודה. קשרים כמו רסטות, רסטות, רסטות. לא עלה בדעתי בכלל שהוא ישים אותי בדבר הזה, מבינה? בדמעות בעיניים הוא הסתכל לה ואמר לי, לא הייתי צריך לתת לי לנהוג בלי רישיון. וחנה ישר האמינה לו, כאילו אני והיא לא עבדנו ביחד שנים בטלוויזיה. אני האמנתי לו, כבודה, כי נינת לוי היא שקרנית ידועה, עוד מהעונה הראשונה של השיר שלה, שהיא גנבה לנועל שלי את הזוהר שלה. אבל חנה, זה היה בטלוויזיה. נו? נו? זה היה בטלוויזיה, סימן שזה נכון. שתי הגרסאות של העלמות הכבודות סותרות זו את זו, כמו גל אהובסקי בצדי צרפתי. אולי כבודה תסביר לנאשמת את האפשרויות העומדות בפניה. נינה, תקשיבי. כן. אני יכולה להמשיך בהליך המשפטי הפלילי שהתחלנו בו, ורק בסופו אני אקבע אם את אשמה בפציעתה של ג'סיקה, כלבתה האהובה של חנה לסלו. אבל ישנה אפשרות אחרת. נוקבת יותר, מיתולוגית יותר, רחמנית יותר, שגברת לסלו פשוט תבטל את התלונה. נו, שתבטל כבר, חנה, נו, מספיק. רגע, הגברת לסלו תבטל את התלונה, ושתיכן תסתדרנה על פיצוי הולם מחוץ לכותלי בית המשפט. פיצוי? איזה פיצוי? על מה פיצוי? אני אומרת לך שאני לא עשיתי שום דבר. כמה פעמים אני יכולה להגיד את זה? על מתי הצעירה, בלי אללות ובלי גניחות. אלה שתי אפשרויות. תבחרי מה את בוחרת. כבוד השופטת, אם יורשה לי, מה את היית עושה במקומי? תראי, נינת, אני לא יכולה לייעץ לך, אבל לפי דעתי להתפשר זה תמיד טוב. בעיקר כשמדובר לא באיזה שתי גרציות מלעונות מלהומות, אלא בשתי גרציות מכובדות. לפי דעתי זה יכול להיגמר רע לתפארת מדינת ישראל. תקשיבי לכבודה, אתה אישה חכמה מאוד, לא איזה מלעומה.
חנה, בפעם האלף, תרדי מהסיפור הזה. אני לא עשיתי שום דבר, ואני באמת מצטערת על הכלבה שלך, אני באמת באמת מצטערת. אתה מבין, היא באמת באמת מצטערת. הצער שלך לא יחזיר את כלבתי אהובה ג'סיקה. חנה, חנה, תירגעי. תני לי לנהל את הדיון הזה מולה. תראי, גברת טייב. נינת, זה בסדר. תראי, נינת. את פגעת בגברת לסלו. ועוד איך פגעת? פגעת את עמקי נשמתי. במרקם העדין של חייה, ג'סיקה הייתה לה כמו חברה. את גרמת לה להפסיק לרצות לחיות. את מבינה על מה אני מדבר? ג'סיקה הייתה כל חייה של חנה. למה? דווקא יש לי עוד... בייסיקלי, הוא צודק. הוא צודק. ג'סיקה הייתה הדבר היחידי בחיי. ואני מאחלת לך חיים כאלה, נינת. אוקיי, חנה, הבנתי. אוקיי, בואו נתקדם רק. אז אם אני מבינה נכון, חנה, למרות הפגיעה במרקם העדין של חייה, מוכנה לבטל את התביעה, נכון? בתמורה כמובן למשהו, כן? פיצוי. פיצוי, אוקיי, פיצוי. יפה, נינת, יפה. אוקיי, על מה חשבתם? 50% הכנסות על הדיסק החדש שלך. מה? 50% זה שום דבר, 50% בהנחה שזה עוד יוצא בעוד 10 שנים וגם 50% מהפלטפורמה הסלולרית שלך. וגם 50% אני רואה שאת מרזה בצורה יפה, אז 50% מההכנסות על קמפיין בגדי ים שתעשי, אם תעשי. סליחה? אם היא תעשה לבגדי ים, אז גם אני אעשה קפה לבגדי ים. אבל חנה, לוויתנים לא צריכים בגדי ים. בנות, אני מבקש, לא לריב, לא לריב, לא לריב. אז מה את אומרת? מה אני אומרת? אני אומרת או שאתה איש חולה נפש או שהיא עשתה אותך חולה נפש. תקראו את השפתיים שלי, חמודים. אין סיכוי. טוב, חברים, אין לי את כל היום, נו. תראי, גברת נינת, אנחנו, אני ומרשתי התייעצנו. כן. אנחנו נסתפק ב-30% פלוס. פלוס... פלוס... רכב. רכב ג'יפ 4x4 שתקני לה... לזכר כלבתי שלך על 4x4. אין סיכוי. אוקיי, אני הבנתי. את רוצה קרקס? את רוצה פפרצי? אני אתן לך, אני אתן לך להרגיש מה שאני מרגישה, שהולכים אחריי ועוקבים אחריך ומצלמים אותך. אין לי שום בעיה. חנה, חכי שנייה, חכי שנייה. חנה, אבל חכי רגע. השופטת הרוצה. חנה. Where is Jeff? חנה, תקשיבי לי רגע. אנחנו עברנו כל כך הרבה ביחד. צילמנו את הסדרה ביחד. אנחנו היינו חברות, היינו משפחה, חנה. האם היה לך פעם כלב משפחה? כלב השפטות אפילו בקריית גת? אוגר? חמוס? אולי אפילו פוסטר של יהודה לוי שהיית קרובה אליו. אם היה לך דבר כזה, היית מבינה ללבי. כבוד השופטת, אני מצטער, אבל לא הצלחנו להגיע לפשרה בגלל חוסר שיתוף הפעולה של הגברת טייב. סליחה, כבודה, לא הגענו לפשרה כי היו להם דרישות מוגזמות מדי. אנחנו נתחיל בשמיעת העדים. נינת, יש לך מישהו עד שיכול לאשש את הגרסה שלך? כבודה, אין לי עד. כי לא היה שום דבר. אין עדים. אין מה לראות. לא היה מה לראות. כבוד השופטת, לנו דווקא יש עד. אני רוצה להזמין את העד המרכזי של הגברת לסלו. תכניסו בבקשה את העד. שלום לכולם. אהלן השופטת. שומרת נגיעה. יפה, אהבתי. חורף מכבד מסורת. ומי זה הדבר המריב הזה? כבודה, אני גאה להציג חורף דיין, אמן ויוצר מהשורה הראשונה, העד המרכזי של הגברת לסלו. חורף, למה אתה עושה לי את זה? כי האמת חזקה יותר מכל, גברת נינת טייב. כדאי לך לסתום את הפה, למה אם אני דרסתי את הכלבה ואני לא דרסתי את הכלבה, כבודה, אני יכולה לדרוס גם פילה שזכתה בפסטיבל כאן, הבנת? בבקשה, בבקשה, הנה קריית גת, מבצבצת שוב. שלום לך קריית גת, אולי נעביר את הדיון ללובי של מלון דניאל, שם יותר נוח, יותר מתאים להם ביונס. תגיד, אתה לא מתבייש, חורף? כבוד השופטת, העדה מציקה לעד שלי. את יודעת כמה אומץ לב היה צריך העד הזה לבוא ולהעיד נגד החברה הדורסנית שלו? אשתך דורסנית. שקט שניכם! רק אני אחליט אם הגברת טייב דורסנית או לא. אני רוצה לשמוע את העדות של קיץ. חורף. חורף, קיץ, שיהיה גשם מצידי. קדימה, אין לי את כל היום בשבילכם. נינת, את לא עמדת להתחתן עם הברנש הזה. סחתן, השופטת חזקה ברכילות, אהבתי. לא, אני עמדתי להתחתן עם הדבר הזה, אבל לשמחתי המאוד רבה, החתונה בוטלה. כמו שנאמר בפזמון הפילוסופי של הזמרת המלהומה היא, אלוהים מאוד אבקש, רק שמור אותי מאוהביי ומשונאיי, שמר בעצמי. קדימה בני, פצח פיך והתגלגלו דבריך. רק שמור אותי מאוהביי ומשונאיי, אשמר בעצמי. רק שמור אותי מאוהביי.
תודה לך, חורף. ריגשת אותנו מאוד מאוד עם האמת הזאת. מרגש מאוד. נימת, זאת עדות קשה מאוד. אני רוצה להמליץ בפנייך, אולי שאני אסגור את הישיבה. תמצאי לך איזה פרקליט, כי אחרת רע ופל שיהיה מצבך. כבודה, אני יכולה לדבר עם העד בארבע עיניים, בבקשה. בבקשה, למה לא? 4, 6, 8, אולי אני אביא לכם לא קפה, אולי אני אביא לכם איזה פודל קטן, לגלץ אותו בישיבה הזאת. זה לא קשור למשפט, כבודו, זה פשוט משהו שאני צריכה לברר עם עצמי, כי אני עמדתי להתחתן עם הבן אדם הזה. והוא פשוט עומד ומשקר במצח נחושה, בלי בושה על הפנים. אני צריכה את זה בשביל עצמי, בבקשה, 5 דקות. טוב, אני אחרוג מהנוהל, כי את עשית לי שליחתה בלב. קחי 5 דקות, דקה אחת יותר לא. חנה, החוצה, קדימה, החוצה. ואני לא עשיתי לך שליחתה בלב? תראי, תראי שמחרי תסכים להתפשר איתנו. ולא רק שהיא תיתן 50% מהדיסק שלה, היא נבלה היום מהעדויות, חובה לך על הזמן. אני יודעת. היא תיתן לא רק 50%, אלא היא גם תחתום על זה. מה זה? מה זה? זה החוזה של מאיה בוסקילה עם הסוכן שלה. לא, זה דרקוני לגמרי. לא, זה גאוני, אתה גאון. אתה גאון, אני אמרתי לך פעם שאתה גאון. תשמע, יש לי רעיון גאוני נוסף. הוא נשכנע את השופטת ההרצדי הזאת לבוא לראות את ג'סיקה לפני הפסיקה. היא תראה אותה ככה שוכבת, היא לא תוכל לעמוד בזה. לכן, כבודה, אם יורשה לי לסכם, ועל אף של הנאשמת לא היה רישיון נהיגה, היא דרסה ביודעין ובכוונה תחילה את כלבתה האהובה של מרשתי האומללה. או יותר נכון, את כלבתה האומללה של מרשתי האהובה. אפרופו אומללה, אני רוצה לציין, כבוד השופטת, שהרופאים היום אמרו שלג'סיקה שלי יש תקווה, יש סיכוי, היום הזדקרה לה פתמה באופן עצמוני. לכן, כבודה, אני מבקש ממך שתמציא את הדין עם הגברת ניני טיים. אטום! אם לא למען מרשתי, אז למען כל בעלי החיים באשר הם. תודה. אתה גדול. סליחה, נינת, את רוצה לומר כמה מילות סיכום לפני שאני אמסור את החלטתי? כן, כבודה. אני כבר לא יכולה להגיד לך את זה. אני אומרת לך שאני לא נהגתי, אין לי רישיון, אני לא יודעת בכלל איך מעבירים לרוורס, אין לי מושג. אני הקורבן פה. נקודה. כמה יבש! כמה יבש! איפה הדרמה? איפה הדמעות? שקט בשטחים. אני מאוכזבת, סליחה, כבודה. בדרך הזאת לא תזכי בשום פרס, אפילו בדוב הזהב. שקט בלשכתי. או בדובת הזהב. שקט בלשכתי, אחרי ששמעתי את נימוקי שני הצדדים. אני הגעתי להחלטה, ואני אומר אותה כעת. אז לאור העדויות ששמעתי כאן, לאחר הביקור המרגש מאוד שביקרתי את הכלבה ג'סיקה, שהיא ברנשית סעירה מאוד, לא כל כך סעירה, כבודה, השויה בתרדמת עמוקה, אני חייבת לפעול לפי החוק, ואין לי ברירה אלא להטיל עונש של גברת טייב, שלזוועתי הרבה נהגה ללא רישיון כדת וכדין. רגע, אז רוב הפלסף לא הבנתי, האם זה גילטי, כבודה, או נוט גילטי? גילטי, גילטי. שקט בלשכתי. אדוני הפרקליט, אתה תשתוק, ואת גברת זוכת פסטיבל כאן, תשתקי. אתם יכולים לעזוב, כי אני רוצה לשבת עם גברת טייב בצעירה לבד, ולדבר איתה על העונש. בבקשה. הגיע הזמן קצת לתת לקהילה, אי אפשר לקחת, לשאוב ולמצוץ. אני מזהירה אותך, את ככה קרובה לעלות לי על הצבי, מה תעצבני אותי? תודה, את רואה את האלימות? אלימות מילולית, מה תעשי לי? וואו, איזה פחד. תדרסי אותי, תגעצי אותי הלוך ושוב, הלוך ושוב, הלוואי ותגעצי אותי קצת, אז אצטמצם קצת, אתכווץ קצת לדף, אני כבר לא פה.